אני אשים לידה של הקו. תראו כשאת היד לסיבי, שוב אותה קדימה כך. לא צריכה להחזיק חזק. No, it's alright. אוקיי, thank you. זה חם. טוב, תודה. ושם המפגש בינינו הוא הבלתי אפשרי. העדפתי לפתוח בייצוג הוויזואלי, החווייתי של הרעיון. כשאני אומר חשיבותה של פתיחה, זה לא איזה הצהרת כוונות של איזה פוליטיקאי מתחיל. כשנדבר על חשיבותה של פתיחה, זאת הערה שמכוונת ל-98% מהפתיחות של מיטב המנכ"לים והאנשים המבריקים שפותחים סמינרים, סוגרים סמינרים, מדברים ללקוחות, מדברים לעובדים, וכולם עושים את אותה שגיאה. מה השגיאה? כאלטרנטיבה למה שעשיתי עכשיו. זה מגיע המנכ"ל עם כל כובד סמכותו, עם כל הרקורד שלו, או המנכ"לית, עם כל הרקורד שלה, אנשים באמת מצוינים. ואתה רואה אותם פתאום ככה, קודם כל, את כל הקריזמה שלהם, את כל שפת הגוף שלהם שהיא מלאת ביטחון לאור הקריירה שלהם וכו', הכל, קודם כל מתכנסים. קודם כל, אני לא קיים בכלל. עכשיו שנית, רגע החסד הנפלא, שכתוצאה ממנו הגיעו כך וכך אנשים, זה לא משנה אם זה בודדים פה או אלפים למקום אחר, זה רגע חסד. כולם הגיעו בשבילך, כולם הגיעו לשמוע את השפיץ של הקריירה שלך של 30 שנה. מה אנחנו מקבלים? כבוד ראש העיר, כבוד ראש הממשלה, אדוני, מכובדיי, כולם, בראשית דבריי אני רוצה לברך את כולם, ודבר שני, אני מבקש קודם כל להסביר מה קורה היום. אנחנו נתחיל במליאה באיזשהו דיון כזה וכזה. לאחר מכן אנחנו נתפצל לקבוצות עבודה, ולאחר מכן אנחנו נסכם במליאה. זאת אומרת, לקחנו את המנכ"ל הכי גדול, את הפרופסורית הכי מבריקה, והפכנו אותם לעמודי מודעות של לוח זמנים. מה יהיה היום? דבר שאפשר היה לשלוח במייל, או בפקס, או פשוט לחלק איזה פלייר בחוץ. במקום זה לקחנו את רגע החסד הכי נפלא, שבמקום להינשא על פניו למרחקים עוד יותר גדולים, אנחנו מורידים אותו בבת אחת על ידי פתיחה עלובה, משעממת, שאומרת חבר'ה, אתם יכולים להירדם, אין לי מה להגיד לכם כלום. ומה שיש לי להגיד לכם הוא לא מעניין, תמשיכו לישון. זה מה שאתה אומר.